צבי קוטנר נולד בשנת 1911 בעיירה חרשנוב שבגליציה שבפולין. בגיל 6 הוא מתייתם מאביו. הילד הקטן עובר לגור עם סבו שבעיר בנזין, וזאת בכדי להקל על פרנסת המשפחה. הסבא הטוב נוהג בו כמו היה בנו. צבי גדל להיות בחור יפה, תקיף ודעתן. הוא מצטרף לסניף תנועת גורדוניה שקמה בבנדין ונהיה לאחד מעמודי התווך של התנועה. במשך היום עובד צבי כדי לעזור בפרנסת האם והאחיות, ואילו הערבים מוקדשים לתנועה הציונית. הוא מתגלה כבעל נטיות לחינוך, הוראה וארגון. בדצמבר של שנת 1932 צבי עולה ארצה ומצטרף לחברי התנועה שכבר נמצאים ברחובות. מסבלות קורל פרובה, ממצוקות חיי מזון. ובחודש נובמבר של שנת 1934 מגיעה הקבוצה לדגניה ב'. צבי וחברתו לתנועה סוניה אוז'יק, לימים יונתן, מתחתנים, ובשנת 1937 נולדת ביתם הבכורה, דינה. צבי עובד בחקלאות, והוא חבר אהוב ומקובל בדגניה ב'. אבל נישואיהם של צבי וסוניה לא צולחים, והם נפרדים. באירופה הולך ומחמיר מצבם של היהודים, וצבי נקרא לעזרה. כמחנך מוערך, מדריך ומורה לעברית, הוא נשלח להולנד עם עוד כמה חברי קיבוצים. צעירים יהודים שמצליחים להיחלץ ממחנות העבודה שכבר מתקיימים בגרמניה של אחרי ליל הבדולח, נאספים בהולנד הבטוחה יחסית, ושם קולטים אותם השליחים הארץ ישראלים וחברי התנועה המקומיים. המטרה היא לעלות ארצה כמה שיותר צעירים וצעירות וכמה שיותר מהר. מלחמת העולם השנייה פורצת בראשון לספטמבר 1939. זמן קצר אחר כך, במאי 1940, הגרמנים כובשים גם את הולנד. צבי וחבריו לוקחים החלטה שהם אינם עוזבים כרגע את החניכים בתנועה, ואינם מחפשים נתיב בריחה ארצה, וזאת על אף שכך עשו רבים מן השליחים אז. המשטרה ההולנדית מגיעה למשכנם ומצווה עליהם להצטרף אליה למטרת רישום. הארץ ישראל היא מיודעים שמבחינת הצבא הכובש הם נתיניו של האויב הבריטי, ולכן הם מתבקשים להגיע למשטרת אמסטרדם לבירור פרטים. ומאז מתחילה עבורם תקופה ארוכה בשבי הגרמני. הנתינות הבריטית תהיה זאת שגם תציל את חייהם של השליחים היהודים. במשך 5 שנים ארוכות ומדכאות הם יושבים בחוסר מעש כשבויי מלחמה. ברוב תקופת השבי הם מוחזקים בשלזיה הגרמנית הסמוכה לגבול פולין, ורק בזכות אמנת ג'נבה ויותם קלף מיקוח לחילופי שבועים, הם שורדים את המלחמה. השמועות על המתחולל בפולין מגיעות גם לישראלים שבשבי. באופן מפתיע ונדיר, זוכה צבי לפגישה אחרונה עם אמו ואחותו, שמגיעות לבקור מבנזין הכבושה. בדרך לא דרך, השתיים עושות את דרכן מפולין לשלזיה שמעבר לגבול, רק בכדי לראותו ואף להביא לו חבילה עם מצרכים. הביקור הקצר והמפתיע, שנעשה כמובן תחת פיקוח, מסתיים מהר מדי. יותר, הוא לא ישוב עוד לראות את משפחתו משם. כי זמן לא רב אחר כך, האם ואחות נשלחות לאושוויץ עם שאר יהודי בנזין. הבשורה המרה תתגלה לו לצבי שמחפשה נואשות רק בסיומה של המלחמה. באביב 1945, עם כניעת גרמניה הנאצית, צבי וחבריו יוצאים לחופשי. פגישה מרגשת קוראת לו לצבי, כאשר יום מיוחד אחד, שהוא נמצא בתחנת מעבר, מגיעים לבקרו 6 חברי דגניה ב' שמשרתים בבריגדה היהודית. הפגישה המרגשת עם צבי חברם, שאותו לא ראו במשך 6 שנים, משאירה רושם עז על החיילים מדגניה. הביתה. צבי עם חבריו השליחים ועוד 1,200 ניצולי מחנות מגיעים סוף סוף ארצה על סיפונה של האונייה מטרואה בחודש יולי 45.
במסעדה שבאזור נמל חיפה מתרחשת פגישה מרגשת בין צבי לדינה, שאז היא כבר ילדה בת 8 שאיננה מכירה כלל את אביה. הפגישה הזאת מטלטלת את כל יושבי המסעדה, שלא יכולים לעצור את הדמעות מהבינם את עוצמת הדרמה שמתרחשת לנגד עיניהם. מתנה מיוחדת שצבי מביא איתו מהנכר לדינה ביתו, שמורה אצלה היטב עד היום. צבי מתקבל בביתו שבית גניה ברוב עם והדר. שיבתו ארצה היא כמו נס, אחרי שכבר חשבו שלא יזכו לראותו לעולם. הוא חוזר ומשתלב מהר בחיי הקבוצה, ושוב נהיה לחבר פעיל ומשפיע, וכמובן שגם חוזר לפעילות חינוכית שהיא כה יקרה לליבו. צבי מתחתן בשנית עם ציקה רוזנפלד הצעירה, לימים קלי, ולא הרבה זמן אחר כך נולדת ביתו השנייה, אמירה. אבל הגורל דרכים משלו להתאמר באדם. וכך, ביום חם בחודש מאי 1948, כשהצבא הסורי כבר נמצא בעיירת צמח, נקראים כמה חברי דגניה לצאת להגן על ביתם. אוי לי חייל קרבי הוא, אוי לי כי אהובי הוא, מה הוא יהיה לי אם הוא רק יהיה לי אחרי המלחמה, אם עוד תזרח השמש. צבי מספיק לעבור בבית התינוקות ולנשק את אמירה נשיקה אחרונה. רגעים לפני צאתו אל הקרב הוא גם מספיק לכתוב מכתב פרידה לחניכיו שבקיבוץ. החברים יוצאים לשדה הקרב, ורובם לא שווים ממנו בחיים. צבי נהרג ב-18 למאי 1948. יש מי שמלחמתו נגמרה, אח שלי עוד לא, שלי עוד לא. הוא משאיר אחריו שתי בנות שכמעט ולא זכו להכירו. אלמנה צעירה וגם הרבה צער וכאב, על מסכת חיים קשה שהסתיימה בטרגדיה לפני בואן של המנוחה והנחלה. צבי קוטנר נפל במלחמת העצמאות בקרב על משטרת צמח. שתי בנותיו של צבי, ארבעת נכדיו וניניו, ממשיכים לשאת את הזיכרון המתרחק שלו, שנותר רק בקומץ תמונות ובמעט מאוד סיפורים. רק